ישר המשיח, לא צריך לא גלויות, לא צרות. כל הצרות קרו, כי הם נשאו מער השם כתינוק הבורח. שואל החתם סופר, כתוב שזה היה בגלל מרגלים. מה הרמב"ן כותב בגלל ויסעו מער השם? הוא אומר, למה הם ברחו מער השם? רש"י כותב, יש מחלוקת, רש"י כותב, שמה היה, היה דרך שלושה ימים, הם הלכו מהר ביום אחד, מהלך של שלושה ימים. העיקר שלא יוסיפו לנו עוד מצוות. הם הרגישו את המצוות כמסע. מי שמרגיש את המצוות כמסע, אז הוא שולח מרגלים, כדאי לי להיכנס לארץ ולהתחייב במצוות. אני לא אכנס לארץ. אבל מי שיודע שכל מצווה שהוא מקיים, היא זכות שאין כדוגמתה. כל תורה שהוא לומד, היא תורה שאין כדוגמתה, בקדושתה ובמעלתה. הוא מבין שהוא מקבל פה מתנה, אז הוא לא היה בורח. לפי ספר אור המאיר, עשו הפוך. הם היו צריכים ללכת יום אחד, והם הלכו שלושה ימים, כדי להתרחק מהר סיני, שלא יוסיפו להם עוד מצוות. שואלים כל המפרשים, בוא נתבונן מה קרה. הם ישבו בהר סיני, מראש חודש סיוון בשנה הראשונה, עד כף באייר, כמעט שנה שלמה, בשנה השנייה. כשהם המשיכו לנסוע, הם עוד פעם למדו. הם לא הפסיקו ללמוד, כי כל היום היה משה מלמד, כולם לימדו, אז הם למדו תורה כל היום. במה היה השינוי? בתוך הרגשת הלב. לומדים כל הזמן, לא ניתנה תורה ללוח למען, מהבוקר עד הלילה כולם לומדים, אבל בהרגשת הלב הרגישו את המצוות כמסע. זה הפיל אותם למתעוננים שבה אוכלת אותם אש, למתאבים ובוכים אנשים מבוגרים, תן לנו בשר, מקבלים סלב ונהיה להם כמו חרבות בבטן. מביאים אותם לים של חטאים. פה התורה מלמדת. מי שמתייחס למצוות כעול, פה השורש של כל הצרות. המבט לדעת שהמצוות הן מתנה, הן זכות. אני רוצה לספר לכם מה זה מצוות מתנה. רב גרשון אדלשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה, סיפר סיפור מדהים. שהייתה בחורה שקראו לה שלהבת. הבחורה הזאת נפצעה בתאונת דרכים, ולא עלינו נכנסה לתרדמת. עכשיו ידוע שמי שנמצא בתרדמת בקומה, אם הוא נשאר הרבה שנים, זה עניין של זמן שהוא גומר, פיצי לחץ. הם מחפשים כל זיק, אם רואים אותו זז משהו, מזיז משהו, יודעים שיקח זמן, אבל הוא בסוף, רוב הסיכויים, יתעורר. הם שמו לב, היא הייתה מחוברת למחשב, הם שמו לב דבר מדהים, שכל פעם שהיו מדברים לידה דברי תורה, היו רואים את המדדים עולים. החליטו כל המשפחה ששמים לידה משמרות שידברו דברי תורה. עכשיו, מה אתה יכול ללמד בת? הלכות, פרשת שבוע, מוסר. והיו מדברים. כמעט שנה שלמה מלמדים אותה. הם הגיעו לפרשת השבוע, פרשת בעלותך. ואז מי שישב לידה, קרא. רש"י שואל, מה זה המילה בעלותך את הנרות? לא מעלים את הנרות, נרימים אותם לזה מקום, מדליקים נרות. אז איך היה צריך לכתוב? בהדליקך את הנרות. מה זה המילה בעלותך? רש"י מביא שלוש תירוצים על הקושיה. אחד מהתירוצים כותב רש"י, שתהא שלהבת עולה מאליה. אתה צריך להדליק שהשלהבת תעמוד, לא צריך כל הזמן שתדלק מעצמה ותעלה. הוא רק אמר את המילים. שתהא שלהבת עולה מאליה, שלהבת החולה פתחה את העיניים. במשך הזמן התחילה להבריא עד שיצאה מהבית חולים. אמר רב גרשון אדלשטיין, קראו פה על שלהבת, שלהבת של נר. קוראים לבחורה שלהבת. מי? במקום כל התרופות, כל הטיפולים, אף אחד לא יודע מה קורה איתה. מי הצליח להקים אותה? פירוש רש"י אחד. שאפילו לא קשור. רק מוזכר בו השם שלך. מפה אדם צריך להבין שכשהוא לומד תורה, כשהוא מקיים מצוות, אין מתנה בעולם יותר גדולה מזה. ויסעו מהר השם? אתם בורחים? אתם לא מתביישים? תדעו שאת כל הצרות, אומר לך הרמב"ן, כל הפיגועים שיש היום, המלחמות, ויסעו מהר השם. אם לא היו בורחים, היו נכנסים ישר לארץ ישראל, עולם חדש. כמה אדם צריך להסתכל על הזכות שיש לו אפשרות ללמוד תורה. אני רוצה להביא לכם דבר נפלא. כתוב במלבים,
התורה בפרשת השבוע יש לה אריכות, אריכות. היא מספרת איך היה המסעות. רואים את הענן מתרומם, הולך מולם, ואז תוקעים תרועה ראשונה, דגל מחנה יהודה נושא הראשון. תרועה שנייה, דגל מחנה ראובן. תרועה שלישית, דגל מחנה אפרים. תרועה רביעית, דגל מחנה דן. אומר המלבי, מה זה כל הסיפור הזה? אומר, תרועה זה מלשון איסורים. תרועם, תרועה, אדם צועק, בוכה. אומר, יהודה, היו לומדי תורה. יהודה, יששכר, זבולון. מי שלומד תורה, הוא לא צריך הרבה איסורים. קיבל תרועה אחת, הוא כבר זז, כבר מתקדם. ראובן, היו קצת פחות בעלי תורה מאשר יהודה, הם צריכים שתי תרועות. הוא אומר, אבל דן היה האחרון מאסף לכל המחנות. הוא צריך לקבל ארבע תרועות כדי לזוז. הוא אומר, יש אנשים שמבינים שהזכות ללמוד תורה, קיבלו זעזוע אחד קטן, כבר רצים ללימוד, רצים לגמרה כדי לרומם אותם, להציל אותם. ישנם אנשים שצריכים מכה ועוד מכה ועוד מכה, רק אז הם מתעוררים לבוא ללמוד. תהיה חכם, תבין שהתורה היא מתנה, התורה היא זכות. כל רגע שאתה לומד, יש לך כוח נפלא. אני רוצה להביא לכם דבר נפלא, כמה תורה ומצוות הם זכות עצומה. יש גמרא וחז"ל מפורסמים מאוד. כתוב, אהרון ראה את משה וראהך ושמח בליבו. אילו היה יודע אהרון שהתורה תכתוב וראהך ושמח בליבו, אהרון לא היה יוצא ליד משה ככה, היה יוצא עם טופים, כינורות ונבלים, יושב מנגן עם תזמורת. אילו בועז היה יודע שהתורה תספר שהוא מילא שש שקיות מלאות שעורים לרות, הוא לא היה נותן לה שש שקיות, נותן לה כמות פי כמה, רק הם לא ידעו את זה. אני לא מבין מה הם מחפשים, כבוד? זה מה שבא לספר, לספר לנו חז"ל. שמעתי פירוש, כל כך התרגשתי. אם היו שואלים את אהרון, תן לנו את הרזומה שלך, תן לנו את קורות החיים, מה עשית? אני למדתי אצל אמרם, אבא שלי גדול הדור, 60 שנה הייתי ראש הסנהדרין במצרים, ראש הישיבה לימדתי תורה, הייתי מלמד תורה אחרי משה, מי שלימד תורה את כולם זה היה, משה מלמד פעם ראשונה, אהרון פעם שנייה, נדב ואביהו פעם שלישית, ככה היו עושים. אני לימדתי את כל ישראל תורה, אני הרביתי שלום, 80 אלף ילדים שבאו משלום בית שעשה אהרון הכהן, עשה שלום בית, נולדו 80 אלף ילדים שקראו להם אהרון, ו-80 אלף ילדים הלכו אחרי מיטתו של אהרון. כך אומר חז"ל במסכת קלה. לא רק 80 אלף, אני הייתי כהן גדול, נכנסתי לקודש הקודשים, אני הבאתי את כל הקורבנות. היה מספר לנו כל כך הרבה דברים. האם אהרון היה מספר, יצאתי לקראת משה כשסיפרו לי שהוא בא לגאול את ישראל, וראיתי שבחרו בו כגואל ולא בי, ושמחתי. בכלל לא מספר את זה, הוא לא זוכר שהוא עשה את זה. ומה התורה אומרת? כל מי שהפך אותך לכהן גדול, כל מי שאלה אותך לדרגה העליונה שאתה נמצא, זה וראהך ושמח בליבו. אתה אפילו לא זוכר שעשית את זה. המידות הטובות שאתה התגברת על עצמך ועשית את זה, זה מה שגידל אותך אהרון. היה יוצא בטופים, תזמורת על המצווה הזאת היה מביא. לא היה עושה את המצווה הזאת. הוא חשב, אני יוצא לקראת. בזכות זה הוא קיבל את הכהונה ממשה וקיבל את הכל. אומר אותו דבר בועז. היו שואלים את בועז, תן לנו קורות חיים. אני ראש הסנהדרין 400 שנה. אני נתתי שיעורים, תשמע, יש לי דיני תורה מעניינים, כתבתי ספרים חשובים, תיקנתי תקנות גדולות, אני זה שלימדתי שמותר לקרוא ליהודי בשם השם, שלום, ולהגיד, יברכה השם, עת לעשות להשם, הפרו תורתך, אני זה שחידשתי את ההלכה של המונים, ולא המונית מואבית, ולא מואבית, אני קבעתי את ההלכה הזאת, הלכה למעשה, אני חידשתי קניין חליפין, יש לו כל כך הרבה דברים גדולים לספר. הוא היה בכלל מספר לנו שהוא לקח שש שקיות של שעורים, כשיש לו מלא שדות של שעורים ויש לו מלא קוצרים, והוא מילא שש שקיות לאיזה אחיינית שמה שהייתה, נעמי, שישלחו לנעמי איזה שש שקיות של אוכל. בכלל לא מספר, לא זוכר שעשיתי את זה. אומרים לו, תדע לך, בפעולה הזאת, במאור פנים הזה, הבאת את מלך המשיח. אתה מכל שבט יהודה מקבל את מלכות בדוד. דוד המלך מזרחה. אתה גורם לכל גאולת ישראל. אם הוא היה יודע שהמצווה הזאת, המאור פנים הזה, יביא גאולה לכל כלל ישראל, כמה הוא היה מספר, כמה הוא היה שמח. התורה באה ללמד אותנו כמה אדם צריך להעריך,
לסמוח בכל מצווה שהוא עושה. ויסעו מהר השם, אתה בורח? אני חייב להביא לכם. רב שמחה זיסל ברויד היה ראש ישיבת חברון. הוא אומר, ווט גאוני. מסופר על רבי עקיבא. רבי עקיבא, תענה קדוש, רבי עקיבא, היה עם הארץ שרצה לנצוח כך אמור. נשאר עם הארץ כי הוא עוד לא למד. הוא בהתחלה חי עם אשתו רחל, בעניות בבית, הוא למד א' ב', נולדו לו כמה ילדים, ואז הוא נסע ללמוד תורה 24 שנה וחזר עם 24 אלף תלמידים. כשהוא עוד עם הארץ, הוא ישן על תבן, קש. מביא עבוד לרבי נתן, הראש והשערות של אשתו היו מלאים בתבן. הוא היה צריך לנקות לה את השערות, לא היה להם מסרק אפילו בבית, מכל התבן שדבוק לה בראש. מוציא לה את השערות, את כל התבן. תבינו את הילדים, אני צריך להוציא. אין מיטות, אין כלום. מספר המדרש, מספר עבוד לרבי נתן, אליהו הנביא דופק בדלת. אומר לו, אשתי ילדה, אני צריך מעט תבן לשים את היולדת ואת התינוק שנולד, לשים. אומר לו, רבי עקיבא, בבקשה, קח תבן. ואז רבי עקיבא אומר, תשמע טוב, יש אנשים במצב יותר גרוע, אין להם אפילו תבן, נתתי להם תבן. שאל רב שמחה זיסל ברוידה, מי שאליהו הנביא אומר לו שלום, אומרים, אשרי מי שאמר לו שלום, והחזיר לו שלום. ידוע שהרב מפונביץ' ישב אצל החופץ חיים, ונכנס איזה מישהו ככה, אדור ככה, נראה רב חשוב, היה חדר המתנה, מדבר עם כל אחד שתי דקות, נכנס לחופץ חיים, יושב איתו חצי שעה. הרב יפונביץ' שואל אותו, שהוא יוצא, מי זה היה האיש הזה? שואל אותו החופץ חיים, אמרת לו שלום? אומר כן. והוא החזיר לך שלום! הרב יפונביץ' לא רצה להגיד אם הוא החזיר לו שלום, אבל המבינים, המשפחה אמרו שהוא החזיר לו שלום. אליהו הנביא החזיר לך שלום, קיבלת את הברכה הכי גדולה בעולם. שואל רב שמחה זיסל ברוידה, רבי עקיבא עם הארץ. אם הוא עם הארץ, מה פה זוכה לגילוי אליהו? אתה רואה, גדולי העולם לא זוכים לגילויה. הוא אומר, אם היה זוכה לגילוי אליהו כשהוא למד 24 אלף תלמידים, אני מבין. אבל כשהוא עם הארץ, לא עושה כלום. מה פתאום הוא זוכה לגילוי אליהו? כך שאל, איזה דרגה זאת לקבל גילוי אליהו הנביא, הלוואי עלינו? רק תראה אותו. אומר רב שמחה זיסל ברויד עבורת עצום. יש לו חם, חם, חמיב. קוראים לו קל בסבוע. למה קוראים לו קל בסבוע? כל מי שנכנס רעב ככלב, יצא משם סבע. כל מי שנכנס רעב ככלב, יצא סבע. אבל מה זה הרעב ככלב? אתם מכירים את העניים החוצפנים? אתה נותן לו שקל, אני רוצה עוד. אתה נותן לו חמש, עוד. אתה נותן לו עשר, עוד. אדוני, אצל קל בסבוע, גם מי שהיה נכנס כמו כלב, רעב כמו כלב חצוף, הוא נותן לו. מה רבי עקיבא היה צריך להגיד? איזה אכזר. אתם חושבים שקל בסבוע הוא טוב? יש לו בת אחת, נכדים, ילדים תינוקות, אין להם מיטה לישון. אתה נותן לכולם אוכל, מוציא את כולם שבעים, שולח להם מזונות. לבת היחידה שלך אתה לא נותן מיטה? אתה משאיר אותם עם תבן? איך אנחנו היינו מדברים על, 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 על האדם הזה? איזה אכזר. אומר, מילה אחת אתה לא שומע תלונה. הוא לא מתלונן. אומר לה, יש אנשים שיש להם פחות. אמר רב שמחה זיסל ברוידה, מי שיש לו סיבה להתלונן, אבל הוא רואה בעין טובה, גם כשהוא עם הארץ, באותו דרגה של רבי עקיבא עם הארץ, מקבל גילוי אליהו הנביא. ואי העם כמתעוננים, אלה שאתה רואה אותם על כל דבר, מחפשים עלילה, תלונה, זה לא בסדר, המים חמים לא בסדר, הכיסא לא בסדר, המסגן פה מפריע. למה הכיסאות אדומים ולא כחולים? למה זה ככה, זה ככה? המתעוננים רע בעיני השם, אתה אדם פסול. תדע לראות את השם, תגיד לו תודה. תגיד לו יישר כוח. אני סיפרתי לכם סיפור, אני תאמת לא רוצה לספר אותו בכלל, אבל עולה לי משמיים, אז כנראה זה צריך להגיד אותו. איש זקה. קיבל טלפון מבית חולים סורוקה שנפטר יהודי ערירי. שיבואו לקבור אותו, מת מצווה. הוא פותח את השם שלו, הוא רואה שיש לו בן. הבן שלו גר בקיבוץ בדרום. מתקשר לבן שלו שגר בקיבוץ בדרום. הבן אומר לו, זה לא אבא שלי, תפסיק לבלבל את המוח, אל תנדנדו לי. סגר את הטלפון.
מתקשר, אומר לו, רשום פה שאתה הבן שלו. תן לי אישור לקבור את מי שאתה קורא שהוא לא אבא שלך, כי לי אסור לקבור בלי רשות של מי שרשום אצלי שהוא היורש. הוא אומר, תפסיק לבלבל לי את המוח, סגר את הטלפון. מתקשר פעם שלישית, אומר לו, מה אנשים, מתחנן אליך. אני מתנדב, עוזב את הבית שלי, עוזב את הכל כדי לקבור. יש פה מת שהוא סובל. תן לי לקבור אותו, התחיל לבכות. אומר לו, מה אתה רוצה? חתימה שלך. שאתה נותן לי אישור לקבור את מי שאתה טוען שהוא לא אבא שלך. אומר לו, טוב, תשלח לי מייל. שלח לו את המייל, מחזיר לו מייל. אומר לו, מתי אתה... עוזב. הבן אדם יושב, קורא לעשרה אנשי זקה, אנחנו הולכים ללוויה בשבע בערב. עוברת חצי שעה, קבל טלפון, מתי אתם עושים את הלוויה? אומר לו, שבע. אומר, אתם יכולים לדחות את הלוויה בעוד חצי שעה? עוד שעה, אני לא אספיק להגיע. מגיע. הבן אדם מגיע, אמרו לו, טוב, תספיד. הוא אומר, ישבתי עם אשתי. אמרתי, יושב פה בן אדם, לא מכיר את המת, לא ראה אותו בחיים, הוא בוכה לי בטלפון שאני אתן אישור לקבור אותו. אני 38 שנה לא מדבר עם אבא שלי. אני כועס עליו שהוא ככה. אשתי שואלת אותי, תגיד לי, על מה רבתם? התחלתי להיזכר, ואני מתבייש, רבנו על איזה שטות קטנטונת, ועל זה אני לא מדבר עם אבא שלי 38 שנה. לא יודע מה קורה איתו. אני מתחרט. היה לי אבא לידי, על שטויות 38 שנה אני לא מדבר, והיהם כמתעוננים רב בעיני השם. אומר לו, למה אל תעשו את הטעות הזאת? על מה אתה רב? על מה אתה מתלונן? רגע, תסתכל, אמר לך מילה, אז אמר, יאללה, תגמור, בדיל ויעבור. על מה אתה משתולל? למה אתה קופץ? למה אתה צועק? והי העם כמתעוננים רע בעיני השם. תשמעו טוב. מסופר בפרשת השבוע שלנו, עוד קבוצה של אנשים, שני אנשים, קוראים להם מישאל ואליצפן, או נושא ארונו של יוסף, גמרא במסכת סוכה, דף כ"ה עמוד ב', היו תמאים. היו תמאים, לא יכולים להקריב קורבן פסח. הם באים למשה רבינו ואומרים לו, למה ניגרה? מה זה המילה ניגרה? למה אנחנו לא מקריבים? מה זה ניגרה? אומר האוזניים לתורה, ניגרה זה ראשי תיבות, למה נהיה גויים, רשעים וערלים? שלוש לא אוכלים קורבן פסח. גוי, כל ערל, ובן נחר לא אוכל בו. מי זה ערל? ערל. בן נחר זה גוי. וחזל דורשים, מה זה בן נחר? מי שנתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים. אומרים, יש לנו בעיה, שלוש בעיות יש לנו. מה השלוש בעיות שיש לנו? אנחנו גויים, אתה רוצה לעשות גויים? אנחנו רשעים, ערלים. לא, אתם סך הכל טמאים. איך הם אומרים? למה נהיה כמו אותם אנשים? מה כתוב פה? שלושה אנשים, שתי אנשים, בוכים, מתפללים, מה הם זוכים בעבור זה? על מה הם זוכים? תשמעו טוב. הם זוכים לא פחות ולא יותר, הם זוכים לדבר נפלא. למה הם זוכים? שיש להם בין פסח שני. אין ראש השנה שני, אין סוכות שני, אין שבועות שני, פסח שני יש. יש פה קבוצה של אנשים ששואפת, קבוצה של אנשים שמבקשת. ראיתי שהמשך חוכמה מסביר מה העומק, למה דווקא בפסח זכו לפסח שני. אומר רעיון יקר, אומר המשך חוכמה כך. סוכות היה ענני כבוד לכולם. שבועות, מתן תורה לכולם. אומר, פסח היה לכל אחד השגחה פרטית. זה קיבל כסף לפי הדרגה שלו, וזה קיבל ממיליונר יותר כסף. בקריאת ים סוף, לזה המים מלאים חמה, ולזה מים חומה. זה רואה רק שכינה, זה רואה אבנים טובות ומרגליות, יוסף בגן עדן. את ההשגחה הפרטית שהיה לכל אחד ואחד, זה התחדש רק בפסח. הכרת הטוב, להכיר טובה, גם מי שהיה תמה נותנים לו הזדמנות שנייה. לא מוותרים לו. זה התורה מלמדת אותנו. כמה אדם צריך להבין שכל מצווה שהוא עושה, כל פעולה שהוא עושה, יש לה כוח אדיר. אני רוצה לספר לכם. בשולם שבדרון נסע לאנגליה בגיל 75. נפל. המשיך ללכת. למחרת נפל פעם שנייה. אמרו לו, תיזהר, בגיל המבוגר, נופלים לפעמים, מאבדים יציבות. הוא אומר, לא, אם נפלתי פעמיים, יש לי איזה חטא.
הוא רץ לרב יהודה זאב סגל ממנצ'סטר, לדון איתו איזה חטא יש לו. פורס לו את כל הדברים, הרב נפלתי פעמיים, הוא לא אומר לו לא קרה כלום, הוא אומר לו בוא נבדוק איזה חטא. ואז התברר שהוא היה נוסע לארצות הברית, והיה איזה יהודי שהיה מארח אותו בביתו, כל פעם שהיה מגיע לארצות הברית היה מארח אותו. ואותו יהודי שהיה מארח אותו בביתו, היה גם תורם לו, גם מסיע אותו מדי פעם. כעת הוא חיתן את הבת שלו. הוא התקשר לרב שלום שבדרון, בוא לחתונה של הבת, תיתן דרשה, תן ברכה, תהיה חזן. הוא היה בעל תפילה גדול. אמר לו, בשלום שבדרון, אני כבר בן 75, לטוס לארצות הברית, טיסה ארוכה. קשה לי, אני לא יכול. אמר, אני חייב להכרת הטוב. הבן אדם היה מארח אותי, תורח, שנים, ואני כאילו מתעלם. בשלום שבדרון מהר לוקח מזוודה, מאנגליה טס לארצות הברית. מגיע לחתונה, יושב שם, חוזר מהחתונה, היה צריך כמה ימים לנוח. אבל אומר, יותר לא נפל. מי גרם לו ליפול? זה שהוא לא הכיר טובה. תבין שכשאתה עושה מצווה, זה מה שגורם לך לא ליפול. כל מצווה שאתה עושה, היא זו שנותנת לך מפתח. אני רוצה להביא לכם דבר מדהים. יש רש"י, כל כך התפעלתי, רב צדוק הכהן בספר צדקת הצדיק. יש רש"י, פרשת ויצא. וישמע אלוקים אל לאה. ויוסף לה בן, ויתן לה בן חמישי. ויוסף וויתן, ויתן. ויתן לה בן חמישי. מה זה וישמע אלוקים אליה? אומר רש"י, שמע אלוקים שלאה הייתה מתאווה להעמיד עוד שבטים. שואל השפתי חכמים, אז הוא לא שמע כלום, הוא ראה. היא לא דיברה, היא מתאווה בלב להביא עוד שבטים. מה זה וישמע? אומר השפתי חכמים, כשיהודי מאוד רוצה להתקרב להשם, השאיפה והרצון זה כמו תפילה. וישמע אלוקים, השם שומע כאילו התפללת. לפעמים בן אדם לא יכול, לפחות תרצה, לפחות תשאף, תבין שאם אתה שואף, זה כמו תפילה, והשם שומע לרצון שלך, שומע לבקשה הזאת. כמה אדם צריך לחוש את הנקודה הזאת? אני רוצה להביא לכם סיפור מדהים, שסיפר לי אותו ידידי, רבי רפאל זביחי, השם ישמרהו, בן דוד שלו, בן דוד של רבי רפאל זביחי. הוא אומר שהוא נסע לארצות הברית, הוא משפחה שומרת מסורת, נהיה סטודנט. איך הוא מממן את הלימודים? הוא מימן את הלימודים שהוא היה מתווך באחר הצהריים ובערב, ובתיווחים היה מרוויח, עובד באיזה משרד, ומשלם את השכר לימוד, הכל. כשהתחילה הקורונה לפני כמה שנים, היו כמה, רצו קצת להתחבר, קצת יושבים באמריקה לבד ורחוקים. הוא אמר לכמה חברים, בוא נארגן ליל שבת, סעודת ליל שבת. עושה סעודת ליל שבת, קבלת שבת, לך דודי, שירי שבת, שלום עליכם, קידוש, חלות. אז הוא קנה אוכל כשר, את כל הדגים. עכשיו הוא שמר מסורת, אז הוא קצת מכיר את כל המנהגים, שירים. מה זה נהנו? שבוע אחר כך, 104 נהיה 10. 10 נהיה 20. ואז כל שבת כולם שומעים, כולם באים, ויחד מתחילים. אחרי חצי שנה, מה זה? זה הוצאה כספית. אתה יודע, אני צריך להכיל פה קבוצה ענקית של אנשים. כל שבת יושבים, מדברים, דברי תורה, פרשת שבוע, שירי שבת, קידוש. הוא אומר, לא רק שאני צריך לעשות, גם לקנות, להביא את האוכל, להכין. אומר להם, חבר'ה, חצי שנה עשיתי, השבת תהיה שבת האחרונה. באותה שבת הגיעה סטודנטית אחת. היא יושבת, מה זה עניינת? מוצאי שבת, הוא אומר להם, רבותיי, אני שבוע הבא גומר. הבחורה הזאת ניגשת אליו, אומרת לו, אבא שלי רוצה לדבר איתך. מי זה אבא שלך? אומרת לו, אני בת לחסיד סאטמר, מביאה למסבורג, ירדתי והידרדרתי. התחלתי לאכול טרף, לשבת, להסתובב. ועכשיו נהניתי מאוד מהשבת, אני מאוד רוצה לעשות את זה. אוכל קשר, אני נזכרת בית אבא, שירים. אבא שלו מתקשר אליו. אמרו לו, הבת הזאת לא רצתה לקיים מצווה אחת. פתאום אוכלת כשר, שירי שבת, היא עכשיו תבוא אליי לחגים, תחזור. תגיד לי כמה זה עולה, כסף לא חסר לי, ומה אתה צריך? אומר לו, אני ביום רביעי צריך את האוכל הזה והזה, שבת אני אקנה את החלות, שיהיה טרי, עוגות. אומר לו, יש לך תקציב? ואני כל יום רביעי מגיע טנדר, מביאה למסבורג, מקייטרינג, אוכל לכל האנשים.
ארבע שנים הם עושים ליל שבת, קבוצה ענקית של אנשים, הבן אדם מממן. והוא רק הולך, צריך לארגן את הכל. והבחורה הזאת נמצאת שם הרבה פעמים, ויושבת, ואז היא התחילה ללכת לחגים כבר לבית אבא, והיא יושבת שם, וקצת מפה חיזוק, משם חיזוק. אומר, עברו ארבע שנים, נגמר הקורונה, העסק התפרק, כל הסיפור הזה נגמר. אומר, פיתרו אותו מהעבודה. שולח את הרזומה שלו לכל מיני מעסיקים, אני מוכן לעבוד, אני חרוץ, אני מוכשר, מה שצריך, עבודת כפיים, מה ש... לא מוצא עבודה. הוא רואה את אותה סטודנטית. הוא אומר לעצמי, אני לא מוצא עבודה, לא מוצא כלום, מה אני אעשה? אומרת לו, אני אדבר עם אבא שלי. מתקשרת לאבא שלו, אבא שלו מיד מרים אליו טלפון. הוא אומר לו, תשמע, אתה הצלת אותנו, הבת שלי הייתה אוכלת רחמן הנצלן, טרפות ונבלות, התחילה לאכול כשר, התחילה לעשות קצת משהו. תבוא, אתה עובד אצלי. יש לו רשת שלמה של חנויות, הכניס אותו לעבודה, מקבל פי ארבע יותר משכורת מהמשכורת שהיה לו כמתווך, עבודה פי כמה יותר מכובדת. ואז הוא אומר, אני חשבתי, איזה כאב ראש, לקנות, להכין, עוד סעודה בשבת, עוד סעודה בשבת. ומה מתברר לך? זה מה שהביא לך את הפרנסה, זה מה שהביא לך את העבודה, זה מה שנתן לך את הברכה. וישאו מהר השם, אתה בורח מהמצוות. כתינוק הבורח מבית הספר, זה הנפילה. המבט. צריך לדעת שכל מצווה שאנחנו זוכים לקיים, כל תפילה שזוכים להתפלל, כמה צריכים להיות מאושרים כשאנחנו זוכים לעשות את זה. כמה אנחנו צריכים להיות שמחים שזוכים לעשות את הדבר הזה. היה אחד, אדמור גדול, קראו לו רב מרדכי שלמה מבויאן. חסידות בויאן, הרבי מרוז'ין, קנה את הזכות מהטורקים להדליק במירון בלאג בעומר. הוא פעמיים בחיים שלו בא מארצות הברית לארץ ישראל, ללאג בעומר, להדליק במירון. עכשיו, זה היה מירון של אותם ימים, היה שם, אני יודע, 200, 500 איש, 1,000 איש, לא יודע כמה בקום סקנים, עד שהיו נוסעים, הם מגיעים למירון, עלייה תלולה. הוא הדליק, ואז הוא קם ואמר בקול רם, מי שיגיד לי ממרה אחת של רשמי, עכשיו אני נותן לו כסף. עומד לידו חסיד, אומר לו, תן לי קודם את הכסף, אני אומר את הממרה. הוא נותן לו את הכסף, ואז הוא אומר, כתוב במשנה בפרק הזהב בבבא מציעא, זה פרק רביעי של בבא מציעא, רבי שמעון בר יוחאי אומר, כל שהכסף בידו, ידו על העליונה. הוא שמע את זה, אמר לו, אני אסביר לך את הפתגם, זה הלכה בהלכות דיני ממונות. מי שהכסף אצלו, ממנו לא מציעים, הוא זה שקונה, הוא... זה מה שהתכוון. הוא אומר, אני אסביר לכם את זה על דרך המוסר. כל שהכסף בידו, מי שיש לו כיסופים ושאיפות לעשות את המצוות, ידו על העליונה. בסוף אתה תראה אותו מצליח לקבל ולעשות את הכל. זה רבי שמעון רומז לנו. יהודי שבאמת רוצה להתרומם, יהודים שבאמת רוצה להתעלות, תדע לך שהוא יוכל, שיהיה לו את הכוח להתעלות, שיהיה לו את הכוח להתרומם. זה אדם צריך תמיד לעשות את הסוד הנפלא הזה, שהוא יבין. אני רוצה לסיים לכם. תשמעו טוב. סוף הפרשה. קוראים על מרים. תסתכלו מה מרים עשתה. היא זו שגרמה שבכלל משה יוולד. אבא שלה גירש. היא גרמה שכל הנשים במצרים יש לו בית, הבעלים יחזירו את הנשים. כשמשה רוצים לתפוס אותו והוא לא רוצה לינק, במקום שהמצריות יזרקו אותו, היא דואגת לו למנקת עבריה, ואז הוא יכול לקבל את התורה, כי הפה שלו לא ינק מטמאה, ופה שלא יכול לדבר עם השכינה. מרים, כשיוצאים ממצרים, אומה ענקית, תחשבו את כל ארצות הברית ורוסיה ביחד, היא יוצאת עם תופים ומחולות, אני בטוחה שיהיה לנו נס. אנחנו נברח עם כל הכסף של מצרים ולא יתפסו אותנו. מה לא יתפסו אותנו? כל הכסף שלהם. אתה יודע איך הם לקחו להם את הכסף, לקחו להם את החיים. מרים הצדקת מגואלי ישראל, נביאה בגיל 5. פעם אחת היא מדברת לשם שמיים, היא דואגת לציפורה. למה משה עזב את אשתו ציפורה? אנחנו גם נביאה שם. למה הוא פרש? מה קורה לה? צרעת. שבע מילים בפסוק, ותדבר מרים במשה, שבע ימים מצורעת. על כל מילה בפסוק היא מצורעת. מה כתוב פה? יש לך את כל הזכויות בעולם. פעם אחת דיברת מה שאתה לא צריך לומר? ביזיונות.
כל עם ישראל על המזוודות. תחשבו, אתם ראיתם פעם את כל המשפחה על המזוודות? נו, למה לא נוסעים? האוטובוס, מה קורה? מרים מצורץ. נו, אבל למה זה? נו, מתי? בוא נחכה, אולי כמה דקות, אהרון יתרפא מיד, אולי גם היא תתרפא. עובר עוד יום. מה קרה למרים? נו, תחזרי בתשובה, בחייך, את רואה את כל עם ישראל תקועי, מה את עושה לנו? כל עם ישראל מדבר על מרים. תראה מה היא תוקעת אותנו. שבוע. אתם יודעים איזה ביזיונות? על פעם אחת. לא עמדו לה כל הזכויות שלה. אומר, מה אתה לומד מפה? מצווה אחת ודקה אחת שאדם עושה מצווה, היא עוזרת לו עד סוף החיים. עבירה אחת שהוא עושה, יכולה להזיק לו לכל החיים. את מה זכור אשר עשה... מה זוכים ממרים? זכור את אשר עשה השם למרים בדרך בצאתכם ממצרים. בואו נלמד כולנו. איך צריך לזכור, להיות עם השם, לזכות את הדברים האלה. והקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו בעזרת השם שפע ברכה וסייעתא דשמיא, אמן ואמן.